השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה בי רק את הנקודות הטובות, רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, וחסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לו אמרתי נואש, רואה בביזיון שלי במר שהרגשתי, איך התחלתי כל פעם שוב מחדש. Добро пожаловать, я хочу поблагодарить каждого из вас, что вы нашли время прийти на наш ежегодный пикник. ברוכים הבאים, שנזכה לשנים רבות נעימות וטובות. ברוכים הבאים לכולם. זה יום של המשפחה, יום של כיף, יום של בעזרת השם תענוג. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. שומר מרחם עליי ותמיד עונה לי, ואם עדיין לא ממשיך לחכות, מעלה אותי בזה שאתה תמיד אוהבתי, תן לי כל יום מחדש מתנות, ותניג אותי ברחמים כאלו כמו שהם בעולם הזה נקרא רחמים, שיראו כולם שכן אתה שומע תפילות ונחייך נהיה בריאים ונושאים. Находится MVP, Майкл и Лора, они пришли нас навести и сказать нам здрасте и быть с нами. Привет, Ruchim Habayim. It's amazing to come here together with my great friend Laura Smith. Laura is the MPP for Thornhill, which is just north of Steeles. And if you ever wondered who was the MPP south of Steeles, Za'ani, it's me. So I want to introduce myself. I'm Michael Kersner. So I want to thank my friend Michael Kersner because he is such a tremendous ally to us. And we have had a very challenging time over the last, let's face it, 2 years. והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי